השבת נקרא בתורה שהייתה לוויה של אברהם אבינו. ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף. הוא חוזר מהשדה עייף, חמש עבירות עבר באותו יום. אחד הדברים שהוא עבר באותו יום, הרג את נמרוד באותו יום. הרג את נמרוד, חזר עייף, שם יושבים אבלים. יצחק אבינו חזר מהלוויה ועושים מאכלים עגולים, עדשים, אוכל של אבלים, נותנים להם עגול. ויעקב אבינו עושה עדשים, מגיע עשיו, אומר בקשה, אל ייתן נא מלאדום האדום הזה, בקשה, אומר ליעקב, אני פותח את הפה ואתה שופך. אני, אין לי כוח כפית, כפית זה הרבה זמן, זה לוקח הרבה זמן, אני עושה אל ייתן לי, כמו שמליטים את הגמל. למה מליטים את הגמל? כי הוא היה לו חלק בגמל. הבאנו מקודם מה אומר המדרש, שמה? הגמל יש לו שתי סימנים, סימן אחד של טהרה וסימן אחד של טומאה, אז הוא חלק מהגמל, אל ייתן נא. מה אמר לו יעקב? ויעקב נתן לעשיו לחם ונזיד עדשים. הוא לא ביקש לחם. הוא לא ביקש לחם. למה נתת לו לחם? אומר המגיד מדובנה, מסיבה פשוטה מאוד. אומר המגיד מדובנה, כתוב בגמרא, תליו וזבין, הכריחו אותו למכור. אם הכריחו בן אדם למכור, המכירה לא תקפה. הכריחו בן אדם למכור, המכירה לא תקפה. מה הוא איתן אחר כך? אני הייתי, היה לי בולמוס, היה לי בולמוס, לכן אכלתי, אני לא, לא, אני רציתי למכור בחורה. עכשיו הייתי בולמוס, אז עשיתי. מה עשה? אומר המגיד מדובנה, משל לבן אדם שבא למסעדה. הוא בא למסעדה, רעב מאוד, הולך למות, הוא נכנס לבעל המסעדה, אומר, אדוני, תן לי משהו לאכול, אני הולך למות, בבקשה, תן לי משהו לאכול, אני מתפגר. מה עשה? אתה אומר לו, מה אתה רוצה לאכול? הוא אומר, מה יש לך? הוא אומר, שוורמה, פרגיות. הוא אומר, טוב, תכין לי שוורמה, בעזרת השם, הולך למות, תעשה מהר. אומר לו, שף, שף, תאכל, מביא לו שתי פיתות, תמצאת חמוצים, תחינה, עד שיהיה שוארמה, נעשה לך את הכל. הוא יוצא אחרי שהוא גומר, ברוך השם, שתי פיתות ושוארמה, ואוכל וסווה, הכל בסדר גמור. הוא יוצא החוצה, אומר לבעל הבית, אלוקים יפנק אותך, בעזרת השם. תאריך ימים שיהיה לך פרנסה, בעזרת השם, בשפע. אומר לו, כן, בשפע, אבל החשבון הוא 137 שקל. הוא אומר, מה 137? אמרתי לך, זה פיקוח נפש, איזה 37 שקל? פיקוח נפש, תגיד תודה, זכית במצווה של תחיית המתים מן התורה, תגיד תודה שזיכיתי אותך במצווה, הלכתי למות, אתה החיית את נפשי, ברוך השם, גומל איש חסד כמפעלו, כל המצוות שאני אעשה עכשיו, יזקף לזכותך. אומר לו, תשמע, פיקוח נפש יש בפיתה הראשונה, בפיתה הראשונה זה יש פיקוח נפש, אכלת שתי פיתות, אכלת חמוצים, גמרת תחינה וחומוס, הכל נגמר, זה פיקוח נפש. זה על חשבון פיקוח נפש. 137 שקל זה על השוארמה. זה לא שייך לפיקוח נפש. זה נקרא על הפיקוח של משרד העבודה והרווחה. את זה אתה תשלם, אדוני. אומר הבעל המגיד מדובנה, אמר יעקב אינו, אומר, תן לי בבקשה לאכול. אם הוא יכרוך לו רק לאכול עדשים, נגיד פיקוח נפש. מה עשה? יעקב נתן לעשיו לחם. קודם כל תאכל לחם. אין פה פיקוח נפש, תירגע. עכשיו הכל בסדר, אכלת שתי פיתות, עכשיו בעבור הבכורה, עדשים. יפה מאוד. אומרת התורה, וימכור את בכורתו ליעקב, מכר לו את הבכורה.